חג הבנים, מאת סיגל מגן. ביפן הרחוקה, סיפרתי לתמר המתוקה, ביום החמישי של חודש מאי חוגגים את חג הבנים. הבנים יוצאים לפארק, מעיפים עפיפונים בצורה של דגים, ונהנים. כל הבנים שמחים ומרוצים מאוד. ומה עושות הבנות? שאלה תמר. איך הן חוגגות את החג הנהדר? אני חושבת שהבנות חוגגות בחג הבנות, ובחג הבנים הן לא עושות שום דבר, עניתי לתמר. זה מאוד מוזר, אמרה תמר. אם הייתי ביפן, הייתי רוצה לחגוג גם בחג הבנים, אבל אולי בדרך שונה. הייתי מכינה דגים מחיימר ותולה אותם על הקיר, כדי להזכיר שאפשר לזרום גם על האדמה ולא רק בים. זה רעיון מצוין, אמרתי לתמר, והחלטנו לעשות מעשה. יצרנו ביחד דג מחיימר. יצא לנו דג כזה. היה כיף, תמר חיכה. כיף ליצור דגים. אני מקווה שילמדו מאיתנו עוד הרבה ילדים. גם לי היה כיף, אמרתי לתמר, ולימדתי אותה, איך אומרים ביפנית, את המילה היה כיף. תנוש קטדס. וגם איך קדים קידה ואומרים אריגאטו, תודה. ואז תמר הלכה לשחק בדברים אחרים, ואני הלכתי לעבודה.